הוויו וידור הוא שם של ענף בצהל, הוויו וידור, ולא במקרה, הוא גם שם התוכנית הסטירית החדשה של יונתן גפן ושלמה גרוניך. תוכלו לראות בעצמכם את הקשר מיד. תביא את אשתך, אני אביא פיצוחים, תביא וידאו, אני אביא קסטות. לך יש דולרים, לי יש קינים, אז אני שותף. השמעת קטעים, וידור, שעה טוב. Yeah! Oh, fuck yeah! כולם רוצים